קבל, ג'יגי מאסטר, קבל! מה? מרזוק תלמד, יא כלב! רק תעצור את השפולה, זהו. תגידו, מי בא להחזיק לי את החוליה 2 ו-3? וואו, תראה את מי מחזיק לי את החוליה 2 ו-3 בגב? יאללה, להחזיק את גיא, להחזיק. רגע, תביא חגורה נראה לי. הוא פותח חוץ, פותח שפולה. איזה מפלצת. ואצלי באים הקטנים כוסים מה שלהם. מה זה היה מרבוטיקה? איפה זה אתה קורא? אצלי למעלה. אני מלא חוט בחוץ. לא, אנחנו מחוץ לתקלה כבר. וואו! עדיין מוציא חוט. תראה את הקיפול של המקל, שמולי. בסדר, המקל יעמוד בזה, תן לו בראש. זה גורילה. דימה! בוא יא כלב, בוא דימה! וואו! גיא, תשתלט עליו, תסובב לו את הראש מה למעלה. לסובב? מה אמרתי לו באוזן היום? סובב לו את הראש ולעבוד בקצב. אני צריך חגורה, מרזוק. אין לי חגורה. יש חגורה פה בתא. וואו! כל החיים שלי חיכיתי לך, כלב. כן, אבל אל תשכח מי אמר לך באוזן היום, אדון גיא. מאוד, צדקתי או לא? תדע לך, הכל בגלל שרון, היא אמרה לי שאני אתפוס. צדקתי לא, לא שמעת. וואו. לא. רגע, מרזוק. לא רוצה לעלות. הוא יעלה, רק תיזהר מהמנוע, זה הדבר היחידי שמפחיד אותי. וואו. אי אפשר להרים אותו. דימה, בוא תראה קיפולים אז תחתור את החוט, תשאיר אותו במים, לא? בוא. גיא, תביאו מספריים, תחתכו את החוט, עזבו. זה תוותר גדול לו, הוא מדי. לא רוצה לעלות, נו. יאללה, תחתור את החוט. זה גדול, זה משהו ענק. וואו! טוב מאוד. מקל במים. תן לו. זה גיא, זה ענק. אין. מי בא אתה חייב לראות את זה תסתכל קיפולים אתה, שלא לכלב. יברח אחרי זה תבכה לנו כמו ילד בן 3. תעלה אותו כבר. חילוף? הוא מתחיל לעלות. חילוף? אנחנו לא עמוק. לא, עכשיו תן לעבור. למה? 30 מטר. לא, אבל הוא לקח, הנה הוא מתחיל לעלות. לך תחזיק את העוף ביד. אני רוצה להתרחק מהמנוע. איפה הגנץ' הקטן שהבאת לגיא? תביא לי אותו, תביא לי, אני... רגע. אתה משנה לו כיוון, הוא לא מסכים לשנות כיוון, לא? לא שמולי. הלאה, לאט. זה מפלצת. עוד שלא חטפת אותו. כן. עכשיו תראה איזה זרזיר של 2 קילו. יש מצב, השפולה פתוחה. חטף אותו. הנה הוא עולה, הנה הוא גדול, הנה השוק גיא. לידר. יאללה, גיא. דימה! רגע, גיא. תן לי שיקה, יא כלב! עזוב עכשיו, גיא, תוריד אותו בבקשה. אין זמן, תוריד אותו בבקשה ותתקן, יאללה. אין זמן, גיא.